דמיינו את הסיטואציה הזו. לקוח גולש באתר שלכם, מתלהב במוצרים, מוסיף לעגלה פריטים, 300 שקלים, ואז פוף, נעלם. אולי הוא קיבל שיחת טלפון, אולי התחרט, אולי סתם מתנתק האינטרנט. בכל מקרה, המחירה עבודה. אז מה האפשרויות שעומדות בפניכם להציל את העגלה, או להציל את הכסף הזה? אז אפשרות ראשונה, לשלוח מייל ללקוח, אבל בואו נהיה כנים. או המיילים האלה נכנסים לספאם, או פשוט לא נפתחים. אחוזי המרה לא משהו שהיינו בונים עליהם. אפשרות שנייה, להריץ קמפיין רימרקטינג, פייסבוק או גוגל. זה עובד לפעמים, אבל עולה הרבה מאוד כסף, ומביא רק חלק קטן מהלקוחות חזרה. אפשרות שלישית, פשוט לוותר על הלקוחות האלה, לא צריך אותם, ולקוות שפעם הבאה הם ישלימו את הרכישה, אולי ככה נציל את הכסף. ואז יש את האפשרות הרביעית שיצרנו בממבל, אוטומציה וואטסאפ שמזהה נטישת עגלה בזמן אמת. אתם שולחים ללקוח הודעה אישית עם המוצרים שהוא השאיר, עם תמונות שלהם ועם קישור ישיר להשלמת הרכישה, וזה פשוט עובד בצורה מדהימה. למה? כי וואטסאפ זה איפה שכולנו נמצאים רוב היום. כי התזכורת מגיעה כשהלקוח עדיין חם, וכי המערכת מאפשרת לכם להציע ללקוח הנחה או הטבה שתגרום לו לחזור ולהשלים את הרכישה. ומה הכי נוח? אתם שולטים בזה לגמרי. המערכת שלנו מתחברת לחנות שלכם בפשטות, ואתם מגדירים בדיוק מתי ואיפה, למי ואיך לשלוח את כל ההודעות. אנחנו מזמינים אתכם להתנסות במערכת שלנו ללא התחייבות או סימני שאלה. תראו בעצמכם איך ממבל יכולה להפוך נטישת עגלה להזדמנות. במקום לאבד כסף, אנחנו יכולים להרוויח אותו חזרה.